ראשית, אני רוצה להביע הערכה עמוקה לתושבי אשקלון ולך, ראש העיר, תומר. אתה ואתם עמדתם במתחים כבדים, עמדתם ורוחכם לא נפלה. עכשיו הגיע הזמן לעשות את מה שהבטחנו, להביא חבילת סיוע ענקית, גם למיגון וגם בצד הכלכלי ושל הרווחה, כי מגיע לכם, והגיע הזמן. עשו ברכה, וידעו לכם שכל עם ישראל וכל מדינת ישראל מחבקת אתכם. אדוני ראש הממשלה, קודם כל אני ברצוני להודות לך על הערכה והתמיכה בתושבים המדהימים שלנו בעיר אשקלון. חשוב מאוד, ואני שמח על כך שאתה שם את זה בסדר היום, את הנושא של המיגון, לטפל בפערים, וגם בפן הכלכלי, לחבק את החוסן הכלכלי. מעריך מאוד, אדוני ראש הממשלה. שים פה.